שלום ילדים, שמי אפרים סידון ואני סופר. אני כותב ספרים גם למבוגרים וגם לילדים, ועכשיו כתבתי ספר חדש לילדים ואני רוצה לספר לכם אותו. אבל כדי שתהנו יותר, ביקשתי גם מהחבר שלי דני קרמן, שהוא צייר, שיצייר את הסיפור, ואנחנו עכשיו נעבור לסטודיו שלו, למקום שהוא עובד, אני אספר והוא יצייר, ואני בטוח שתהנו. רחוק ביער, באסתר, החליט פילון ללמוד פסנתר. כל יום בין 4-5 היה בגדי אימון לובש, הוא מתיישב מול הפסנתר ומנגן ומזמר. אבל הפור, הוא נע וזע משם לפה, על הקלידים מכה, מקיש, והפסנתר כולו מרעיש, ותחת מנגינה יש רעש, אשר אוזניים מחריש. תשמע, אמר לו החמור, נסה אולי ללמוד כינור. כינור הוא כלי יפה, נעים, נראה לי שלך יתאים. מיהר פילון, כינור קנה, ואז החל בנגינה. אבל הפור, הוא נע וזע משם לפה, על כל הביתרים מקיש, והכינור כולו מרעיש, ותחת מנגינה יש רעש, אשר אוזניים מחריש. אי חליל, פילון חשב, יציל את המצב עכשיו. חליל הוא כלי פשוט וקל, ולנגן עליו הוא חל. מיד נטל פילון חליל, ובנגינה התחיל. אבל הפור הוא נע וזע משם לפה, מסתיר את כל הנקבים. וככה שבמקום תווים, אותו חליל פשוט מרעיש, וכך אוזניים מחריש. עכשיו פילון, זה לא הוגן. הפי מפריע לנגן. אם כן, לא אנגן על כלי, אלא על האף שלי. והוא הניף חיתכו גבוה, ובחוזקה החל לתקוע. וכל שמחה וכל ססון. פעם הפה הוא סקספון. אחר כך הוא משנה צורה, והופ! החדק חצוצרה. והנה הוא הופך חליל. ואיזה צליל, איזה צליל. ומה הפך האף כעת? נכון, ניחשתם. קלרינט. כמה יפה, כמה נחמד. המון כלים, ואף אחד. ומה עושה הוא עוד עכשיו? הוא גם אסף את חבריו. הם מנגנים על הפעם, הוא מנצח עליהם. איזה כיף זה אף גדול. כעת הפיל עושה הכל. גם מנצח, גם נגן. חבל שלי יש אף קטן. זהו ילדים, זה היה הסיפור. אני מאוד מקווה שנהנתם. אבל יש לי בעיה אחת. אין לי שם לסיפור. אולי יש לכם רעיונות איך לקרוא לסיפור הזה? ועוד משהו. הפיל ביקש ממני שתציירו עוד רעיונות מה אפשר לעשות עם האף שלו. כי עם האף של הפיל אפשר לעשות המון דברים חוץ מלנגן. אז תציירו, תציעו לי שם ותשלחו לספריית פיג'מה, ואני מודה לכם מראש. תודה.